בכי, זה כיף.
לא, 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 לא. הכל בסדר? סף בסדר? בסדר?
Santa Claus. לאן אתה רוצה ללכת? אני רוצה להתקרב אחי, לא אחכה לה... פה, מה פה? לא נוח לי להתקרב, איפה תקינה? אני רוצה להתקרב שנייה, אסף you
Thank you.
זה מה שאני רוצה. מישה! Yeah.
גולד או לא גולד? הוא אומר הגולד עולים אותה יש לה ברור you
We are close to the end? No? Shit. Well done, Tom. You are the best on climbs. Yeah, I love it. יוחאי, שבע עליה! שבע עליה! מי יסטרדי אני עובד? איזה סרט רע! כמה זה יוצא יסטרדי? בטח פגש קנגורו. וואי וואי וואי.
היה מעניינת איזה קריף. שבע עליה! אוי, איזה גליצים. טוב, מסתבר שיוחאי גם יודע לעשות סקי. איפה הוא נעלם לי? הוא בוחר את הקו שלנו, נראה לי, של הגזעים. אם הוא בא לפה, אחי, כן. הוא הולך לטבוע שם. מה זה לטבוע? שם ריח של ביוב גם. לא, אתם באתם יותר? לא, לא, באנו משם, אתה מתחיל, ואז זה הולך. טריטורי, באת לי הרבה כזה. Of course. Not now. So we will have enough time to think about this story. You need to close your eyes. No? זה טוב, לא. כן, בדיוק. אחי, את הירידה הזאת, הוא לא ישכח בחיים שלו, אחי, את הירידה הזאת. וואי, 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 וואי. מצאנו עלייה לעשות בגולד, בתזמון. שבע עליה! Next week someone will come say, oh! נתתי לו הנחיות, עכשיו הוא בטוח ירד מהר, רק השאלה אם הוא בלי האופנוע. אוי, יופי. בית צ'כי! בצעה, בית צ'כי, מה שאתה רוצה. גבות, הכל. שב עם הבית צ'כי! הוא יושב או לא? הוא לא יושב. הוא לא יודע לעשות את זה? למה הוא עומד ככה? הוא על האופנוע? לא, הוא לא עומד. No, I tell him to put his armpit on the seat and... Yes, but he doesn't do it. Where is he? Yeah. Oh, good. האנשים האלה היו רעים. אתם ירדתם מהאמצע? אסף, אם אתה מפסיק לצלם, אני הורג אותך. יש שם אחי... יש שם עומק, כאילו. תראה איך זה נראה, אחי, צילום מסרט. אימה, אחי, סתכל. צריך רק מוזיקה של ה... בסדר, יש הרבה חומר לשיר. זה הזמן לשעות! חתונה? לא מבינים כלום. בוא, לא שומעים, בוא. בוא, נספר את שסבטים אחר כך. איזה טוב שהבאת את הטלפון, אז בדיוק בשביל זה אחי היה שווה את זה. וואי, וואי. יס, יס. חרקירי. אני מקווה שהוא עייף גם. אי אפשר לדעת איתו, הוא יכול להיות לא עייף אפילו. לא, לא, אני לא חושב שהוא לא עייף. זה הפירואט יפה. עכשיו פירואט יפה. את הכישורים. אחי, הכל איסה מגעילה שם, ריח של ביוב. Actually, he's doing great. בוא, שתוק בנהר, בוא! For the conditions... אל תשב עליה! אחי, יש שם עומק שאתה לא מבין. אני רואה את הגלגל, אחי. טוב, מזל שזה לא מחליק. מה אתה אומר? זה מה שקורה שלא מקשיבים. קידבק נפל בקעקי. הדבר הזה רטוב במים בלי קשר לגשם. זה ספוג. יאללה. לפינאלה. שבע עליה! דבו! הוא לא ישכח את הירידה הזאת בחיים. יאללה, סיים אותה, סיים! יאללה, עוד עלייה אחת והולכים! לא, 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 לא! איך שהגענו למלון, איזה גשם.
והוא התחיל מהמקום. אבל ג'ין, אמרו לך תתחיל עם תנופה. ג'ין, ג'ין, עד הסוף למטה. יש פה קו, אני רואה קו. בטח שיש קו, משם ירדנו. הם ירדו את זה או עלו את זה, אבל לא משנה. ירדנו את זה. יש אחיזה פסקה, מה? עוד, עוד אחורה, עוד, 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 עוד. עד המדריך, עד המדריך. And if you like to let me up, maybe I can come up and help you. But wow. תראה את האופנוע שלך. וואלה? יאללה, צא משם, ג'ין. מה אומר? נראה יותר טוב. אקסו, אקסו!
Be careful. אתה הולך בצ'יקן! מסביב. לא, פה באמצע.
ג'ין, אתה לא מאמיס על הפה כלום. אתה לא מאמיס על הגלגל האחורי, כולך מקובץ קדימה. בגלל זה הוא מחליק לך. קח אחורה, קח אחורה. ג'ין! וואו. היה ממש קרוב. יש לך ידית, יש לך ידית, בדיוק. לא נוחה, לא נוחה? לא. אם אתה צריך עזרה, תגיד לי. תפוס מהאקזוז, מהאקזוז, יהיה לך יותר קל.
מה אתה מציע בטיפת? תיישר את האופנוע עוד כמה שיותר, ג'ין. דחוף עם הידיים, דחוף. רגע, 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 רגע. תעלה על האופנוע, תעלה על האופנוע. תעמיס את חזק את הפג ועוד טיפה אחורה, זהו, תן. חן חן, יאללה תקדם. לאן? הכל חלק בטירוף, יש פה מלא אבנים. כן, אני רואה. לך לאיפה שיוחאי. לך לאיפה שיוחאי. ג'ין, זוז רגע. תודה. לא, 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 אל תרים אותו. מקווה, לא דרך האופנוע. אתה יכול לעזור לי אחי? בינתיים אני עוזב, אני... הבנתי, אז אל תעזור לי. לא, לא. אין לי איפה להחזיק כל כך. מוכן? שלוש, ארבע. אלוף, תודה אחי. כן, כן, תודה. מסתייד? זוז רגע? שקטורט.
אתגר, כיף. תשאר את האופנוע, אתה בזווית לפה ותן לו בליפ, תעבור את זה. אם אתה לא בטוח, תן לי, אני אעשה את זה. למה אני לא יכול לתת לו תשימה קטנה וזהו שלושבת עליו? כשנסע הוא יחליק. גם אם אני יישב עליו ויתן לו משקל על האחורי? כן. אתה אף אחורה. אני פה. הבנת? אבל עמדת לא. לא עמדת, בליפ, אתה צריך בליפ לעבור את זה. אני בזווית נכונה או שלא? כן, כן, אתה בסדר. אבל עוד פעם, אתה חייב להתקדם ופה פאף, לעוף לשם. חייב לתת לו את הבום הזה. כשאתה לוקח את הגוף קדימה, אתה מוריד משקל מאחורי. בסדר? תודה. אוהב את הטיפים? יאללה. יש לו מזל שהשיח לא נכנס לבין הקנף לגלגל. כן, וואי, להוציא את זה.
סיכוי, רק להתגלת שחרר. נקס! זה כמו התור למגלצה בממדיות? היה דום בכניסה של מדד תגול. לעמוד שם עם הרגל? אה? לעמוד... ברוך הבא לממדיון. והבא בתור, עומרי. אופה לך. יפה. אה, בסטייל. כמו באבובים. אסף תוך כדי מנקה את הפילטר. איזה מקצועיות. רגע ג'ין, חכה. יאללה ג'ין, תורך. לא פנוי. יאללה, נו, תצליח. לא, לא צריך סוללה, אני מצלם אותך. ועכשיו ג'ין, קדימה. מה זה הגלגל האחד הזה? את הגלגל הקדמי. תניח למטה. עוד. כדי שתוכל לכוון אותו. עוד. תוריד אותו. נו ג'ין. זהו, תעצור. טוב. מאוחר מדי. טוב, סע. בהצלחה. בלי גז, בלי ברקס. קדימה. אני אמור אבל זה, עם מנוע אמונה, לא? לא. אני עשיתי את זה בלי מנוע אמונה. לא, אתה עם ברקס. זהו, זה כבר עבוד. ובהצלחה, הבח לקרח. וואי, זה חמר. I'm all way up. I'm all way down. ניתן לכביסה היום? איזה כיף! ענק! אוח! Actually, it's a good grip. Yeah, good grip. I don't know who came after me. After me? It was you from the beginning? Yeah.
should keep more distance just in case. Yeah, you are right. But it's like you hide also on my ass all the time. Yeah. Like a suppositor, how do you call it? You? You know the suppository? No. The medicine you put in the. Ah, yeah. Okay. Yeah. All the time. Left, right. I want to make left. He's here. I want to make right. Okay. אין אפילו סורי ברו, משהו קטן. לא נפלת לגמרי. זה על האצבע? רגע, אסף סיבך אותי קצת. לא נורא, אני עדיין אוהב אותך. Yeah.
אסף? כל הזמן הוא עושה. תראי לו מים, הוא זורק אותם. ראית, הפכת אותו כמו אופניים שהם תקנים. לא שמעתי. שם עלי הדיצ'ה! Nice one. Let me be your push and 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 push